ערב טוב, עבור אינפולייב TV אני נמצא עם האורח הקבוע שלנו, יוני בן מנחם. יוני, ערב טוב. ערב טוב, אולוויה. מה שלומך? בסדר. אנחנו חלוקים. כן, הגיע הזמן שלא נסכים על כך. תראה, מצב חמור הולך בעזה, יש אלימות פנימית, גם אלימות שהולכת החוצה, ולדעתי יש מקום היום לפעולה צבאית רחבה, ואני מבין שאתה לא מסכים איתי. אני לא מסכים איתך, מכיוון שאי אפשר לנתק את הפעולה הצבאית, למרות שיש צורך ביטחוני בפעולה הזאת, אי אפשר לנתק אותה מההקשר המדיני. ולעשות פעולה גדולה עכשיו, לפני שראש הממשלה, שלושה שבועות לפני שהוא נוסע לוושינגטון, להיפגש עם הנשיא בוש, יכול להכניס את ישראל לבעיה, וגם צריך... אבל היום ישראל לא בבעיה. נכון. יש טילים על שדרות שוב, יש נפגעים, יש בתים שנפגעים, יש לחץ בבתי הספר, ילדים פוחדים. כאילו, מה ישראל מחכה? אני לא אמרתי שישראל לא צריכה לעשות שום פעולה צבאית. היא צריכה להמשיך בפעולה המצומצמת שהיא עושה עכשיו, ולחכות בסבלנות עד שראש הממשלה יחזור מהביקור בארצות הברית, מהפגישה שלו עם הנשיא בוש ב-15 בנובמבר. צריך גם להבין שגם מבחינה פנימית, פוליטית, זה יכול להצטייר, כאילו ישראל עושה מקצה שיפורים למלחמה בלבנון, ומנסה לעשות מלחמה נוספת בעזה. לכן צריך לבחור את העיתוי המתאים, ואני חושב שהעיתוי המתאים הוא רק אחרי הביקור של ראש הממשלה בוושינגטון ולא לפני זה. לא נראה לך שמצרים יכלה למנוע, לפחות לבלום את הברחת הנשק מהצד שלה לכיוון הפלסטינים? בהחלט שהיא יכלה לעשות את זה. ולמה היא עושה את זה? זה גם היה חלק מההבנות, שהכוחות המשמר הגבול המצרים יתוגברו בצד המצרי כדי למנוע את הפעילות הזאת. למה היא עושה את זה? יכול להיות שיש לה אינטרס לעודד את זה. כי אין שום הסבר רגיוני למה היא לא עושה את זה. יכול להיות שהקצינים שם משתפים בחלקם פעולה עם המבריחים. יכול להיות שזו הוראה פוליטית של הנשיא מובארק. יכול להיות שזו הוראה של הקצינים בשטח. הדבר הזה לא ברור, אבל בהחלט המצרים יכולים למנוע את הפעילות הזאת. אין ספק בכלל בכך. אתה יודע, בצורה אפילו אירונית, הייתי אומר לך היום שבצפון סוריה מבריחה באופן מוצר, באופן פומבי, נשק לחיזבאללה. בדרום, באופן סמוי, מצרים מבריחה נשק לפלסטינים. יש פה איזה מצב שמהצפון, מהדרום, מדינות שכנות, אחת עם הסכם שלום, השנייה בוודאי לא, אבל שתיהן עוזרות לאויבים שלנו. זה לא דורש מישראל פעולה או דיפלומטית בדרום או צבאית בצפון? בוודאי שזה דורש פעילות. אני לא יודע אם עכשיו ישראל יכולה ללכת לסיבוב שני בלבנון, מה היא תפתח במלחמה עם סוריה? יש פה מלכוד, צריך לעשות... תראה, על זה צריך, על סוריה אמרו שהייתה אז טעות במהלך המלחמה לפרור את לבנון בלבד כאשמה המתרחש בצפון ולהשאיר את סוריה בצד. אולי באיזשהו יום צריך לפעול גם נגד סוריה. תראה, המלחמה בלבנון הוכיחה שהצבא שלנו לא מוכן למלחמה. זה חמור. לא היה מוכן טוב, זה לא סוד. והיום אנחנו עדיין בשלב של לימוד הלקחים של המלחמה והפקת לקחים, ועדיין לא הפקנו את הלקחים ועדיין לא שיפרנו את כל מה שצריך לשפר. עכשיו זה לא חכם ללכת ולצאת למלחמה כשאתה לא ערוך לזה בצורה נכונה. אז צריך קודם כל לשקם את הצבא. כמה זמן צריך? תראה, המומחים אומרים שזה תהליך של שנה. ושנה זה לא... שנה וחצי אפילו, עד שלא רק יציידו את הצבא בכל הנשק הדרוש, יכינו אותו מבחינת החימוש, אלא גם יאמנו את הכוחות. לכן, צריך להיות גם חכם, לא רק צודק. היה, אני עכשיו, אם אני סורי, אני יודע על השנה הזאת של הכנה, או של התכוננות, לקראת סבב שני נגד סוריה, אני לא אחכה שנה. אני אפעל בעוד חודשיים, בעוד שלושה חודשים. א', יכול להיות שזה יקרה. יכול להיות שבהחלט הסורים יכולים לקבל החלטה כזאת. ב', ישראל, אם היא תצטרך להגן על עצמה, אז לא תהיה לה ברירה, היא תגן על עצמה. אבל אתה שאלת מבחינת תכנונים, מבחינת מה חכם לעשות, לא רק מה צודק לעשות. מה שחכם לעשות זה קודם כל לשקם את הצבא, לאמן את היחידות, ואז להיות ערוכים למלחמה, לא לפני זה. זה כל בער דעת שמבין בצבא יודע שזה הסדר הגיוני ולא הפוך. אם אנחנו נותקף, כמובן שישראל תצטרך להגן על עצמה, והיא תדע להגן על עצמה. אבל ללכת למהלך יזום, היא בהחלט צריכה להתכונן אליו. יוני, לפי שאנחנו ניפרד, מי הנשיא הבא? שמעון פרס? אלי ויזל? אני חושב שבסופו של דבר יש אפשרות ששמעון פרס יהיה הנשיא. אני חושב שבסופו של דבר יש אפשרות כזאת. אבל גם יכול להיות שבסופו של דבר תהיה גם פשרה פוליטית, וזה יהיה מישהו דמות ציבורית ולא דמות פוליטית, גם זה אפשרי.
אם הייתי צריך לבחור מבין הדמויות הפוליטיות, הייתי מאמר על שמעון פרס, אבל יכול להיות בהחלט שזה תהיה דמות ציבורית. אין מישהו אחר שיכול להוות עתיד, פרספקטיבה של מחר, לא לראות באומנם אדם נפלא, אבל אדם זקן מאוד, שיכול שבשנים הקרובות לא יכול לתפקד. א', יש דמויות ציבוריות, לא דמויות פוליטיות שיכולות למלא את התפקיד הזה. אז ככה שיש דמויות ציבוריות. עכשיו, בקשר לדמויות הפוליטיות, זה לא סוד, ואנחנו יודעים את זה, שאחרי ששרון נעלם מהזירה הפוליטית, הסיבות שהוא נעלם בהן, יש וקום פוליטי, זה חוצה מפלגות הדבר הזה. יש לנו וקום מנהיגותי בכל מה שקשור לתחום הפוליטי. זה לא סוד, כולם יודעים את הדבר הזה. ולכן הולכים לכיוון של שמעון פרס מבחינת דמות פוליטית. אם זה יחליטו שבסופו של דבר תהיה זה דמות ציבורית, לא חסרות דמויות ציבוריות שיכולות למלא בהצלחה את התפקיד הזה, אני בטוח בזה. אולי אתה? לא, אני צעיר מדם של הדברים האלה. חוץ מזה, אני עיתונאי ואני מעדיף להישאר בתחום הזה. ובכל זאת? לא, לא, בהחלט לא, בשום פנים ואופן. אנחנו נתמור בך. לא, אולי אתה. נראה. יוני, תודה רבה. תודה לך. עבורים פול לייב טיווי, איתי יוני בן מנחם מכל ישראל, ואנוכי יורי רפוביץ', ושוב ניפגש בהמשך, לנסות ולהבין מה קורה במדינה שלנו ובאזור הזה. תודה רבה.